צילומים. כל מסגד, אם יש בו גינה, חייב להיות תאנים וזיתים בגלל אלוהים ברך אותם. 27-22. זה אני עושה את זה... כמו סרט זה? סרט. בגלל זה אני מסתובב ככה. לא, אני מאוד אוהב הדברים. מה שיפה ומושך לעין אני מצלם. זה לא משנה איזה דת. מה שיפה ואסתטי ונעים לי. יש כאן לנו שינוי אחד במסגד, זה המגדל נפל, 1927 היה בארץ רעידת אדמה. זה השינוי היחיד במסגד. אתה יודע למה קראו לעכו אצלכם? נו. אני אסביר לך רק שנייה, שנגיע עד הסוף. יופי.